במקום הזה, הקדוש לעמנו מדורי דורות, ליד שריד מקדשנו, הננו מעלים בשם כל בית בישראל את נר הזיכרון לנשמות יקירינו שמסרו את חייהם על חירותנו ועל גאולתנו. יצרור האלוהים את נשמתם בצרור החיים, והתברך ישראל בגבורתם. ינוחמו כל המתאבלים עליהם, ותמחה דמעה מעיניהם. ובזכות קורבנם הטהור, ישובו בנים לגבולם, ישכון השלום בארצנו, ומדינת ישראל תשב לבטח לנצח נצחים. דבר ראש המטה הכללי, רב אלוף רפאל איתן, למשפחות השכולות. בערב יום הזיכרון לחללי מלחמות ישראל, מאוחדים כולנו ביראת כבוד וחמדת קודש, בתודה ובהערכה שאין למעלה מהם, לרוח ההקרבה והנכונות לתת הכל למען המולדת, למען הדורות הבאים, למענם של אלה הממשיכים לקיים ולרומם את נצח ישראל בארץ ישראל. גבורתם והקרבתם משמשים לכולנו מופת ומחייבים אותנו לשאת בעול ללא חת לאורם וברוחם לעולם ועד. לו נעליכם, מאת גרשון שופמן. שלו נעליכם מעל רגליכם, ויחפים חושו את הקרקע. היה אשר היה, יהיה אשר יהיה. היום ארצנו הארץ, השמיים שמינו, והים ימינו. נצא השדה, ונשתה בצמא את לובן המרגניות בדשא, את זהב הסביונים, את רטט הטלטן. הנה הילדים, שחורי דרור, משחקים בכדור במלוא צהלתם, קודקודיהם מבהיקים בשמש אביב, ואין אויב לא תשורם. שחו ונשקו את האדמה, אל תתביישו. נערים מסרו נפשם עליה, ואינם. נשקוה, נשקוה. עליה, בעצם תומתן, נפלו נערות, ודמעות שכול אשר לאימות ענוגות וכואבות, הרטיבו רגביה. אדמת קודש היא. שלו נעליכם, מעל רגליכם.